שלום חברים, כאן אנחנו בסרטון של מיינקראפט. אתם רואים כאן אנחנו עשינו לנו חלקה טובה, סימטרית. אני הולך להביא אוכל, נוגה בינתיים הולכת למלות את זה בעצם בירד, ככה יפה כזה. אני קודם לפני האוכל אכתוב כאן את הקומה הזאת, כי אנחנו שמים כאן עצי בירד. מה תכתבו שהשגנו את כל העצים האלה מקריאייטיב, כי באמת... נוגה כבר בפעם המיליון, תראו, אי אפשר לעשות קריאייטיב. אבל צריך להגיד את זה, כי זה שרד, והנה רואים אי אפשר לעשות קריאייטיב. טוב, תומר איך עשינו אוכל, ובינתיים אני אמלא. אם תהרוג חיות, תלך לחצוב חציר, עשים לנו כתיבה מלאה. דיברת על אוכל, אני רעב במשחק. או הנה סוסי שלי. היי סוסי, גרר. טוב, אני אוכל, שיהיה לי אוכל למסע. איזה מסע? אתה פה ליד הכפר. למסע שאני מנסה אוכל. אני צריך גרזן. אני אכין לי גרזן. אני אפילו אכין לי 2. תביאו למקרה אם אני אצטרך 2. יואו, נוגה, היום אני אעלה את הסרטון ותראי כמה אדמה יש עליי. תראו. אני מפוצץ באדמה. איפה יש חיות? יכול להיות. או, הנה כבשה. ואני צריך גם להכין לי מעדר, כי יש כאן את זה, וזה יותר קל לחצוב עם מעדר את זה, אז אני אכין לי מעדר. ואזרוק קצת אדמה, כי אני לא יכול יותר מדי אדמה. אדמה. למה יש לך מלא אדמה? כי מה את חושבת? אני חצבתי חלקה ענקית. אני אכין לי מעדר. כמובן יש עליי אדמה. טוב, זה לא סימטרי. אז תעשי איזה סימטרי. אוקיי. בזבזנו את כל החיטה כאן על אלה, אבל יש כאן מיליונים של כבשים, אני אראה אותם. אנחנו נעשה לנו גם קומה למטה. מה? כאילו התכוונת קומה למעלה? לא, אבל זה יהיה בהמשך. כן, אבל גם אנחנו נעשה לנו קומה למטה, שנוכל לעשות שם כזה חדר אחסון כזה. ונעשה לנו גם מסילות. אבל בהמשך. טוב, זה סימטרי. או, הנה עוד כבשים. אני חושבת שכל האוכל שהולך להיות לי זה כבשים. אין אוכל אחר. יש כאן רק כבשים. נוגה, זה בסדר שנאכל... או, הנה חזיר אחד. נוגה, זה בסדר שנאכל כל פעם רק שכחתי, הם כבשים? נראה לי. אני לא יודע, מצאתי רק חזיר אחד ומיליון כבשים. או, הנה עוד כבש שם. זה סוף סוף פרחת. הסכים שיגמר לנו הפרות והחזרים והולך להיות לנו כבשים. ונוגה, אני לא מגזים, באמת, יש כאן מיליונים של כבשים. כבר מצאתי 9 כבשים.
10. עכשיו מינימו הפרה. 11. עכשיו מינימו הפרה שזה הביאה לי 3. יפה. אני עוד מעט גומרת את הסטאק לפני האחרון. את בונה את הבית או את החלקה עדיין? את החלקן. נוגה, יש לי כבר הרבה צמר, שהוא לא כל כך מעניין אותי. אבל אתה יכול כאילו גם להביא לי עצים. אוקיי, נוגה, יש לי כבר 11 צמר. נוגה, אני מכין כאן תיבה שאני אוכל לשים כאן קצת דברים על כמה שאני מלא. אבל תשים אותה פה. תכיני לי תיבה. טוב, לא משנה, אני גם אביא, אל תדאגי עצים. תגידי מתי שאת רוצה שאני אביא לנו עצים. תביא עכשיו, כי אני בסטאק האחרון. שיגמר לך כל העצים. כי פשוט אנחנו צריכים אוכל, לא? לא, עדיף עכשיו, כי אז... טוב, עכשיו. אני אהרוס בתים של כפריים או לא? רוצים? תחצוב עצים. אני לא רואה הרבה עצים כאן, אז לחצוב אתה עצים. יכול לצאת גם מהכפר, אבל לא להתרחק. אז אין לי כוח שיקח לנו איזה שנה למצוא את אחד השני. אוקיי. אני ממשיך לחשוב. תגידי שאין לך יותר עצים, כי אני חושבת שלא יהיה לך יותר עצים. עשיתי את החתול. כי הוא הפריע. יצא לי תפוח מהעץ. טוב, זה גם אוכל, לא? טוב, טוב, צריכים לישון. אוקיי, אני אשן שם. כן, תמיד טוב. אני משאיר כאן את המיטה החומה שלי, כי אני לא צריך אותה יותר. יש לי מיטה יותר טובה. יהיה לקפוץ על המיטה, הנה, לילה טוב. אני גם לישון. לילה טוב. כן. אוקיי. אני באמצע לחצוב עצים. נשאר לי עוד 16 עצים ביד. אני אוהבת שמיינקראפט הם חברים, שאני אוהבת שמיינקראפט הם... שהם הציעו שאפשר לעשות גם עצי בירד שזה הרבה יותר. יש לך עצים? כן. תביא לי. אני אכין מהם עצי בירד. יש לי סטאג ו12 עצי בירד. יופי, אבל אני צריכה יותר כי זה ממש לא הספיק לי. אל תדאגי, איפה אתה? אני אביא עוד, אל תדאגי, אני מגיעה אלייך. הנה. נוגה, אני אחצוב עוד, קחי. 12 וסטאק. הנה עוד אפל נפל. תודה. אני בינתיים שותל כאן עץ, שיהיה עוד עצים. לא יהיה לנו אוכל כי כפרים מגדלים אינסופים, יש לי כבר, נפל עוד תפוח מהעץ. הנה עוד שתיל, זה טוב, ככה היה לנו עוד עצים. הנה עוד שתילים. כמה דקות יש לך סרטון הזה? 5 דקות. אני מבין את הפרצוף שזה קצת, אבל לא נורא. כמה פרקים יהיו חברים של בנייה? או אפילו בפרק הבא כבר יהיה לנו שטח, יהיה לנו הרבה עצים, ואפילו כבר יהיה לנו איזה כמה קירות אני חושב. אנחנו נחליט. אני אעשה מהכפר, כי אין בכפר עוד עצים חוץ מהבתים שלהם.
אוקיי, אוקיי, ככה. הנה כזה רחוק. יש לך עוד עצים? כן. כמה? אור, פשוט בואי אליי. אני באה, אני מתפלאת שנייה. אני באה. הגעתי. אני אכין את זה בירד. יש לי סטאק 28. קחי סטאק 28. תודה. מה שאני אוהבת זה בירד, נוגה, זה שאפשר להכין איתם הרבה עצי בירד. כן, וגם הם יפים. נכון. יש כאן כבשים להרוג אותם או צריך? או, יש כאן, יואו, נוגה, אני רחוק בטירוף מהכפר, אבל יש כאן חלקה ענקית, כל המקום הזה רק עצים, אין כאן כלום, יש כאן עצים. אוקיי, אבל אתה יודע איפה הכפר, נכון? כן, גם יכול לעקוב אחרי הנקודה שלך. נוגה, אני חייב לאכול, אני רעב בטירוף. כפי שאתם רואים אותו ולא אותי, מצא מלא מקום עם עצים, וזה ממש יחתוך לי כלים. נוגה, אם נראה את הפרק הזה, תראי כמה עצים יש כאן. לא, נוגה, אני לא מגזים. יש כאן ועם כל מיליון... פרק שאנחנו עושים לכם, אנחנו בעצמנו רואים כדי... כן, כן, אנחנו רוצים לראות גם איך יצא לנו. נוגה, אני אבוא אלייך, כי אני קצת רחוק יותר מדי מהכפר. מזל שהכנתי שתי גרזינים, כי הוא נשבר לי. יואו, נוגה, יש לי... קראפטינג טייבל איתך. נוגה, הולך להיות לי הרבה מעצי בירד. אבל רק הרבה, כי כבר חטפתי מיליונים. כשאתה אומר הרבה, זה יספיק לי לכל המקום? לא יודע, אבל יש לי הרבה. יכול להיות שאני אגיע כבר לסטאק. אני משערת יותר מסטאק. רוב הסיכויים יכול להיות שיותר מסטאק. כי אני כבר ב-39 עצים, לא עצי בירד, עצים רגילים. אני צריכה